אני יושב עכשיו קרוב אל השמיים, מנסה למצוא תשובות לשאלה, על הדרך גם חולץ את הנעליים, חיילים עכשיו עוזבים את המרכבה. כן, אני יושב שם חושב קצת עלייך להכאיב מעט ללב, את המשפט הבא את בטח מכירה, יום יומיים אני בא בחזרה. נגמר, נגמר, נגמר. ובדרך כשיצאנו אל הבית, אז עצרנו בפלאפל בפינה, ואנשים שם הסתכלו מחאו כפיים, הגיבורים שלנו אמרו באהבה, ואני עומד שם מסתתר, קצת גדול עליי להיות זה ששומר, ובין ביס לביס עולה בי מחשבה, לעזאזל כמה גיבורים יש במדינה. נגמר, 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 נגמר. ומאז אפשר למנות כמעט שנתיים, והיום אני עסוק בהשלמה, בעוד רגע כבר אשמע את הכפיים, ואז אצעק בכל כוחי מהבמה, ואם שומעים אם מקשיבים, עוד אפשר למצוא כאב בין המילים, ומבטיח לא אכתוב על זה יותר, רק בפעם הבאה ששווה. נגמר, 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 נגמר. שלום עידו, זה סרטון שאנחנו הולכים לראות בשיעור ד'. מה אתה תגיד לעני הבוגר שלי? מה אתה אומר על אתה עצמך בשיעור ד', בסוף שיעור ד'? מה אתה מאחל לעצמך? תשמע, אני יכול לסכם את זה בכמה מילים. חושבים שהם משוגעים, אחי.